קודם, פרויקט החדירה לחייהם הפרטיים של כוכבי צחוק מעבודה נמשך, והשבוע מי שקיבל ממני מצלמה היה קובי מימון. בואו נראה איך הוא עשה צחוק מהחיים שלו. שלום אמר לי לתעד יום בחיים שלי. אז אמרתי, במקום להתאמץ ולהמציא המצאות ולעשות חרטה, כמו שאומרים, להתייפייף, אמרתי, אני אעשה מה שאני באמת עושה בחיים שלי. לומד לתואר לעיצוב. שלום. שלום. אהלן, מצטער על האיחור. שלום לך, מי אתה? קובי מימון. אני לא זוכר. לא זוכר, הזיכרון שלו לא משהו על הבוק. מה עושים? ציור טבע דומם. טבע דומם. תסלם. אתה יודע שלא יצא לך כלום על העתיק, זה לא מבחן או משהו. טוב, אני בכיתה אחרת. לא בשבילי השטויות האלה. קובי מימון. כן. אז שנעשה את שיר האודישנים? עכשיו תורי לגעת בזריחה, עכשיו תורי להיות שם בזריחה. קובי, מה הפרויקט שהבאת? פרויקט. הופה. זה עוצב בהשראת פיליפ סטארק והמעצבים המודרניסטים, וזה לא סתם, זה גם עשוי מחומרים אווירודינמיים, כמו שאפשר לראות. אוקיי, קובי, אבל מה זה? זה הצמד ליד הדלת? כן. והיא לא נטרקת. לא נתראה. אתה מתכוון למעצור לדלת? כן, מה כבר חשבו על זה? כאילו... זה לא זה, באמת. עם כל הכבוד ועם כל הניסיון. אולי תנסה ציור עירום? עירום? עירום. הדר, מה את עושה? זה לא סדנת ציור בעירום? כן, מה, אתה לא רואה? בחייאת דינק, בואי תהיה שיעור כדרות. בואי. מה זה? מעצור לדלת. קובי, אחרי יום שלם איתנו, אני מבינה שיש רק תפקיד אחד שיכול להתאים לך. וואלה? איזה? אחלה פירות אלה, מאיפה אתם מביאים אותם? כתוב על הקערה. כתוב על הקערה. חיים, פירות משעווה בעם. איזה איך יש להם ריח? חשבתם